חברים, ברוכים הבאים לערוץ Impact Motivation. חברים, היום בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם מתכון של קציצות הודו. הקציצות ההודו האלה מאוד מיוחדות, מאוד טעימות, יוצאות עסיסיות, מועשרות בחלבונים, ויטמינים, מינרלים וסיבים תזונתיים. אז אני ממליץ לכם לראות סרטון הזה עד הסוף, שבעצם תראו את כל השלבי ההכנה. אז בואו נתקדם להכנה. אז אנחנו נצטרך הודו טחון, מרוזים את זה לקערה, ענבים ומישמש בערך לפי עין, יש לי פה איזה 5 מישמשים וענבים ככה ענב, בצל שלם, 50 גרם שיבולת שואה לבה ושתי ביצים שלמות. מוסיפים לפה מלח פלפל, זה כבר לפי טעם שלכם. ומתחילים לערבב הכל פשוט עם הידיים, איך שזה. הנה חברים, זה מה שיצא לי, התערובת מוכנה, ופשוט על מחבת המחומם אתם מתחילים להכין צורות של קציצה ולהניח על המחבת ולהתחיל תהליך טיגון. דרך אגב חברים, אפשר גם להכין מקציצות האלה המבורגרים. בסוף סרטון אני אראה לכם איך אני מכין המבורגרים. אפשר לאכול ככה בתור קציצה, ואפשר גם להכין ממש המבורגר. זה עוד פעם, דברים האלה לפי טעם שלכם, איך שאתם רוצים. הנה, אחרי 2 דקות אני פשוט הופך את זה. ככה בזהירות. אחרי 2 דקות הופכים את זה עוד פעם. במקביל אני בינתיים אשרוף טיפה לחמנייה מקמח מלא בטוסטר, מחמם אותה מה שנקרא. לחמניות מוכנות, חיממתי אותן קצת. אז זהו חברים, קציצות מוכנות, כל פעם הפכתי את זה 3 פעמים לכל צד וזהו. ואש אמורה להיות ממש נמוכה, לא גבוהה. אז חברים, עכשיו אני מראה לכם איך אני מכין מקציצות האלה המבורגר. עוד פעם, מי שרוצה יכול גם לאכול ככה בלי לחמנייה. אז עוד פעם לבחירתכם, אם אתם רוצים יכולים להשתמש בקטשופ, זה מאוד עניין אישי של כל אחד מכם. אני לפעמים משתמש בקטשופ כזה מופחת קלוריות, מופחת סוכר ונתרן 50%, ממש בקטנה. מניח את הקציצה, יש לי פה עגבניות חתוכות וטרף, זה במקום החסה. זהו חברים, וסוגרים עם הלחמנייה, וזה המבורגר שלכם בתאבון. אז חברים, תראו איזה יופי, תראו מה יצא לי פה. המבורגר ביתי, עסיסי, מאוד טעים, מאושר בחלבונים, ויטמינים, מינרלים, בעצם כל מה שהגוף שלנו צריך. עכשיו כל זה אני הולך להכניס בפנים. אז חברים, מי שאהב את הסרטון תנו לו לייק, מי שעדיין לא רשום לערוץ שלי Impact Motivation תירשמו. סך הכל כל הסרטונים האלה בשבילכם, שתצליחו ותהיו בריאים. אז חברים, תודה רבה ונתראה בקרוב.